כפי שאתם רואים, להרצאה הראשונה כבר אתם עפים לחדר כושר במוח. אנחנו צריכים לתרגל כל יום, לפחות 5 דקות ביום, תרגולים למוח. אני אדגים לכם היום, אה, בכמה דקות שיש לי, איך אנחנו עושים את זה בשילוב של המוח שנמצא על הלב שלנו. שזה המוח הראשון שנוצר בגוף האדם. אתם יודעים שאנחנו ברחם של אימא שלנו, בערך 7 שבועות אחרי שנוצר העובר, יש את הפעימה הראשונה של הלב, תלוי כל אחד לפי הקצב של ההתפתחות שלו. בידע שלי יש שנוצרת הפעימה הראשונה של הלב, האנרגיה של הנשמה נכנסת לגוף הפיזי שלנו. ולמעשה, מי שמדבר איתכם עכשיו, זה אני, הנשמה שלי. הגוף הוא הגוף. הנשמה שלי חווה את החוויות כאן, ובאה למעשה לעשות השתלמות בעולם הפיזי. היא למעשה יורדת בתדר שלה, מתדר מאוד גבוה לתדר שלנו בני אנוש כאן על פני כדור הארץ. והדברים האלה לא היו ידועים בעבר, הם היו ידועים יותר ביהדות. היהדות דיברה על גלגול נשמות. ואני, שואלים אותי למה אני לא מפחד למות, אני אומר שאני לא אמות אף פעם, הנשמה תעלה. ואחרי איזה זמן, בזמן המתאים לה, תבחר גוף פיזי ותחזור הנה אלינו לכדור הארץ ותחווה שוב את החוויה ואת השיעור שהיא רוצה לעשות. עכשיו, איך זה מתקשר? אם אנחנו יודעים לקחת את האצבע הזאת, לשים אותה על הלב שלנו, על המוח שבלב שלנו שנוצר, שהוא האולפן ההקלטות הראשון ששומע מה האמא אומרת, איזה מוזיקה יש בחדר, האם ההורים שלנו רבים, באיזה סביבה אנחנו חיים, ההורים שלנו חיים, אם זה סביבה חקלאית, אם זה סביבה אורבנית, אם ההורים שלנו מעשנים או שותים, הכל משפיע עלינו, איך שאנחנו מתפתחים, ועל הזיכרון התאי שיש לנו בגוף. וככה אנחנו גדלים ויוצאים לאוויר העולם עם הרבה מאוד זיכרונות שאגורים בתת מודע שלנו, ואנחנו לא כל כך מודעים אליהם. ויעל הסבירה שהיא יכולה בתהליך היפנוטי להחזיר אותנו למצב שעשה לנו טראומה, הוא עשה לנו איזה משבר, להחליף שם בתת מודע שלנו את הסיפור לסיפור טוב, ואנחנו מאותו רגע חיים בסיפור טוב, והכאב נעלם. קסם, נכון? אבל זה הכל מדע, ולמעשה אנחנו עדיין לא מבינים לגמרי מה זה התודעה הזאת שנמצאת בכל מקום ומקום, כמו האלקטרון בפיזיקה קוונטית. האלקטרון יכול להיות בכל מקום בו זמנית, גם וגם וגם. והגיע הזמן שאנחנו בני אנוש נכבד אחד את השני, נפרגן אחד לשני, נחיה בנתינה, לא במלחמה, אחד עם השני. ואז נוכל לחיות בשיתופיות, ונהנה כקולקטיב אחד מהשני, ונעצים את עצמנו. אני הגעתי אחרי שנת 73, שחוויתי, אני יותר מאוחר הבנתי שאני חוויתי טראומה של חוסר אונים במלחמה. אני לא ידעתי, אז לא היה קב"נים ולא היה פסיכולוגים שיסבירו לך מה זה PTSD.
אני במקרה פשוט ברחתי מפה למזרח, הייתי שנתיים במזרח הרחוק. וממש רגע לפני שהייתי על המטוס הביתה, הביאו אותי לאושו, ואני מקצר לכם, אושו הסתכל עליי, אושו בפונה, בגורן אושו המפורסם בעצמו ובכבודו. הסתכל על הילד הזה בן 23. Why are you here? I don't know. אהה. PTSD stage 3 פלוס. אני אטפל בך. אלה שמאחוריך כבר לא יחזרו לארץ, לישראל. אתה תעשה גן ירק מאחורי הבית שלי, ואתה תחיה פה. אתה תהיה העוזר האישי שלי, והוא לימד אותי הרבה מאוד דברים. אחד הדברים הכי חשובים שהוא לימד אותי, זה שעל הלב יש מוח. ואנחנו, כשאנחנו נושמים נשימה הודית שווה מהאף, 5 שניות החוצה, 5 שניות פנימה, זה יכול להיות 6 שניות החוצה, 6 שניות פנימה, 4 שניות החוצה, 4 שניות פנימה, איך שנוח לנו, רק שאנחנו כבר, הנשימה הזאת היא יותר עמוקה והיא עוצרת אותנו, טיפה מרגיעה אותנו, אז הנשימה הזאת גורמת מבחינה ביולוגית, הוא הסביר לי את זה מספר הזוהר של בעל הסולם, הוא פתאום סיפר לי על בעל הסולם והוא אומר לי אתה בעל הסולם גם, אז הוא הסביר לי את זה בספר הזוהר, איך שאנחנו נושמים, אנחנו יוצרים סינכרון, קוהרנטיות בין המוח שבלב, שזה המוח הראשון, הוא המוח שנותן את רוב הפקודות, הוא המוח שהוא למעשה עם שדה אלקטרומגנטי הכי חזק בגוף, זה אלקטרומגנטי שלפחות 1.5 מטר סביבנו, אם מישהו מתקרב אליי ל1.5 מטר, אני יודע מיד מהלב, הלב משדר לי, המוח הזה, אם זה אויב, אם זה ידיד, מה הוא הולך לעשות, האם התדר שלו יחד עם התדר שלי הוא תדר בונה, או שהוא תדר מתנגש, הוא תדר הורס, שכדאי לי להתרחק מאותו בן אדם. זה יכול להיות גם עם כלב או סוס או כל בעל חיים אחר. שאנחנו יוצרים יותר מאוחר, אני זוכר שאמרתי להק מהרטמאף, בואו נחקור את הלב, מה זה המוח הזה שבלב שאושו מדבר עליו. אז החוקרים של HeartMath Institute מצאו שהלב מדבר עם המוח בפריקוונסי של 0.1 הרץ. אני קורא לזה הפריקוונסי של האהבה. הם מדברים ביניהם בתדר של 0.1 הרץ. וכשמדברים ומחליפים מידעים והולכים לאותו כיוון, אז זה בניגוד לחיים שלנו שאנחנו לוחצים על הקלאץ' ועל הגז בו זמנית, ואז אנחנו בפול גז בנוטרל ושורפים את האנרגיה. שאנחנו מסוחרנים, מתפנה לנו אנרגיה. אני אדגים לכם את זה תכף בכמה שקפים, אני אעשה רגע share, ותנו לי לראות שאני עושה share. אז תראו, אז בסך הכל HeartMath, בהרצאות שלהם שנותנים כיום, מספרים לכולם שהם הוכיחו שעל הלב יש מוח, למעשה מערכת נוירונים של 40,000 נוירונים, שמתפקדת כמו מוח. בדומה למידבריין שלנו, הנוירונים על הלב הם דומים מאוד לנוירונים, לרשת שנמצאת במוח האמצעי שלנו. מה יש לנו עוד במוח האמצעי שלנו? ממש באמצע המוח. גרגר קטן של אורז, אני צוחק, קוראים לזה בלוטת האצטורבל. זה הבלוטה אחת החשובות ביותר בגוף שלנו, בלוטה יחידה, בדרך כלל כל הבלוטות באות בזוגות, הבלוטת האצטורבת היא יחידה, היא הבלוטה של האינטואיציה שלנו, של החוש השישי שלנו, היא הבלוטה שעוזרת לנו לתקשר בין העולמות שלמעלה בתדר גבוה לבין הלב שלנו.
הבלוטה הזאת היא בדרך כלל, כשאנחנו מגדלים את הילדים שלנו, אנחנו אומרים להם, נכון, לכל דבר, אסור, תיזהר, אל תעשה את זה, תעשה את זה. והתלמיד של בעל הסולם, שאלו אותו על ילדים, אז הוא אמר, אל תפריעו להם. כמובן שילדים צריכים גבולות, מסגרת, כדי שהם לא ייפגעו, אל תרוצו לכביש. אבל בגדול, תנו להם לצמוח, תנו להם ללכת לאן שהנפש, לאן שהנפש שנכנסה ללב שלהם רוצה לקחת את הגוף הזה כבר מילדות להתנסות, לחוויות בעולם הפיזי. ואז החיים שלהם יהיו שמחים. ופתאום אתם רואים ילדים בטלוויזיה בגיל 4 יושבים ליד הפסנתר ומנגנים מוצרט. מה, מאיפה זה הגיע הדבר הזה? הנפש עם האנרגיות והידע שלה, שעוברת מגלגול לגלגול, הייתה פסנתרנית, והיא זוכרת את הכל, אז היא מנגנת. אנחנו יכולים לעבור את הגלגולים שלנו גם אחורה, לא צריך לפחד מזה. הכנס הזה נועד גם להוריד חסמים ופחדים. אל תפחדו. אם בלילה, שאתם כאילו יוצאים מהגוף הפיזי שלכם, ואתם מקבלים מסר, שאתם מתעוררים אולי באמצע הלילה, מין חזון מאוד ברור מה אתם הולכים לעשות. החזון הוא מה אתם הולכים לעשות, איפה אתם הולכים להיות עוד שנה, שנתיים, שלוש. אז תכתבו לכם מה החזון ליד המיטה על הפתק, תתעוררו בבוקר ותקומו ותעשו את החזון הזה. כדי לשחרר את כל הדברים האלה, אני יצרתי מבחינה אה, אה, מדעית דברים שאושו לימד אותי ושכללתי אותם. ואז מה שקרה, שאני יצאתי מאושו, עשיתי מה שהפוסט-טראומטים עושים. סגרתי את הכל, נעלתי בכספת, ואף אחד לא שמע ולא ידע שאלי חווה או נמצא בפוסט-טראומה, אוקיי? ופתאום הגיע 7 לאוקטובר בבוקר. עד אז אני עוזר לפוסט-טראומטים, אחד אחרי השני. והגיע 7 לאוקטובר, ואלי, בום, פוסט-טראומה קופצת ומתנהג בצורה מאוד מוזרה בבית, מול הילדים שלו, רץ מהר לשירותים ומתחיל לנשום את הנשימות שאושו לימד אותי עד שהתאפסתי, והחלטתי שאני הופך את הנשימות האלה לייעוד שלי עכשיו, כלפי הלוחמים, כלפי אלה שנפגעו בעוטף. מיד נסעתי לבית חולים, אני בהנהלה של בית חולים מדיקל קר בבת ים, זה בית חולים שמתמחה בגוף נפש רוח, מתמחה בטיפול בטראומה. זה עושה בשנה האחרונה סדנאות של 5 ימים סגורים ללוחמים, סדנאות שעשינו כל השנים לאזרחים, שהוצאנו אותם מדברים טראומטיים, עכשיו אנחנו משקמים את החיילים במאות, זה הולך להיות אלפים, ואני הקטן עושה את זה בטיפול של עזרה ראשונה בנשים. אז אני לקחתי את עצמי לעינות בר, שזה וילה טיפולית במדבר, והיו מגיעים אלינו כל יום כ100 לוחמים בנגלות, ונכנסים למים לעשות וואטסו, ואחרי זה עושים וויפו, נשימה מעגלית, ואחרי זה אמבטיות קרע, ואחרי זה אלי, הפיבוט של המקום, מלמד אותם נשימה טקטית. 0.5 שעה. תן לי בבקשה לסיים. אני מבין שהשרינג נפסק, נכון? אנה? כן. השרינג נפסק. אז בוא נעשה עוד פעם שרינג. אלי צריך לסיים, צריך להציג את... אז אני עושה רק שרינג, אוקיי. ואתם תראו תכף על מה אני מדבר. אז זה אילוסטרציה של החיבור
בין המוח ללב, וזה מי שרוצה לצלם, הוא יכול לצלם מה הדברים, איך אנחנו מכינים את עצמנו לנשימות. אז אנחנו צריכים מקום מסודר, בטוח, שנותן רגיעה לגוף. אנחנו, רצוי שנשב זקוף, אבל יש כאלה גם בין הצופים שעושים את זה בשכיבה. אנחנו נושמים מהאף בלבד, 5 שניות החוצה, 5 שניות פנימה, ואנחנו מסתחרנים עם האצבע על הלב, ואנחנו יכולים לקבל גם הדרכה ברקע. ואני פה רוצה להראות לכם שהפכתי את זה למעין מוצר במרכזי החוסן, של תאים שבהם אני עושה את ההדרכה הדיגיטלית, שיוכלו להיכנס אלפי אנשים, לא אחד על אחד כמוני, כפי שאני עושה לחולה הפרקינסון, שאותו אני מדריך ממש כל רבעון, אני עושה לו חידוש, הוא נושם בבית 3 פעמים ביום 5 דקות, והבן אדם לא מידרדר מהפרקינסון שלו, ההפך, הרופאים מאושרים מהמצב שלו. והשקופית האחרונה זה בשבילכם לצלם, מי שרוצה פרטים שלי, איך להגיע אליי באימייל, אה, שיצלם, וזה הכנס התודעה המיוחד, וזה החיבור שלקחתי אתכם בין הרוח, בין הנפש, איך מסחרנים את המוח שבלב למוח העליון שלנו, ואיך בעזרת השילובים האלה בחדר הכושר של המוח, 5 דקות כל יום. זה לא קל. זה לא קל להגיד לעצמך שאני אוהב את עצמי ללא שיפוטיות, בחמלה, בסליחה ואהבה. אז תודה רבה לכם.